מאזינים וצופים יקרים, הגיטה ונטיירה פורים יונטס, ומפרייליך הויכת, מאזינים וצופים יקרים, חג פורים שמח וטוב. און מוויכטיקר, אס, אסך קומנטשן, והכי חשוב, תוכלו הרבה אוזני המן. איכופ פרשטלט, אינדוס יונטף, דוס פורים יונטף, צוארויטר, לינקרישה, ונגטרנטה, סוציאליסטשה, והיימן. אני התחפשתי בחג פורים הזה לבהמה סוציאליסטית, אדומה, שמאלנית ודפוקה. בסדר, לא? ועכשיו נעבור לשידור שלנו, שעניינו הפעם בורק אחשוורושי. ותנדוד שנתו של בורק אחשוורושי, ויצווה את עבדו הנאמן, אמן הרושה ומנדירושה, להביא בפניו את ספר החוקים. ויעיין ברק אחשוורושי בספר החוקים, ולא מצא חן בעיניו כל מה שכתוב שמה בקשר לחוקים של היהודים. ויצווה ברק אחשוורושי למחוק מספר החוקים את כל החוקים שחוקקו היהודים. ויוציא כתב הוראה, וירוצו השליחים, ויחלקו לכל בתי היהודים. והיהודים קראו קריאה גדולה, והדבר קרה סמוך לזין בחשבן, תשפ"ג. והיהודים התארגנו והלכו בהמוניהם בזמן.